איך בודקים תעודת כשרות ואיך אני יודעת האם היא של הרבנות? קודם כל, זו שאלה שהיא פחות הלכתית, יותר של הנהגה בשימת לב. תסתכלי תמיד דבר אחד. קודם כל, את נמצאת בעיר מסוימת. שימי לב שתעודת הכשרות היא של הרבנות המקומית בעיר הזאת, על הכותרת, מלמעלה, את יכולה לראות. כי אם את נמצאת בעיר מסוימת, את בבאר שבע, ואת רואה תעודת כשרות של רבנות ממקום אחר, מה קרה? למה? האם גם ברישוי עסקים, מישהו שיש לו איזושהי בעיה, לא מוצא חן בעיניו, הדרישות של מחלקת רישוי עסקים בבאר שבע, יביא תעודת כשרות או תעודת אישור מערד או מהגולן? הרי ברור שלא. זאת אומרת, קודם כל הרבנות המקומית, כי לה יש גם את הכלים, את היכולת של הפיקוח ושל שימת הלב. ואני אומר שוב, הניסיון מראה, מי שאין לו תעודת כשרות שכותרתה הרבנות המקומית, אז אני אגיד בעדינות, חז"ל לימדו אותנו, הרוצה לשקר ירחיק עדותו, ודי לחכימה. אבל מעבר לכך, שימי לב שיש שם שם ברור, שיש שם גם שם של משגיח. אגב, לא רע לצלצל גם למספר הטלפון של המשגיח או של המפקח שצריך להופיע לתעודה, ואז הם גם יראו את הפידבק, הם יראו שאנשים שמים לב, ואכן צריכים לדעת, תעודת כשרות היא הדבר שמוודא שאנחנו יכולים לסמוך על כשרות המקום. נכון, עד לפני 200 שנים לא כל כך הכרנו את זה. עד לפני 200 שנים יכולים היינו להסתפק במציאות שאני מכיר את האיש, אני יודע מי הוא, אבל היום הכל תעשייתי. היום אנחנו כבר לא כל כך מכירים באופן אישי, וזה שיש לאותו מי שמגיש את האוכל זקן גדול, ויש לו תמונה של רב גדול על הקיר, זה לא עוזר, זה לא משנה. יש גם מושג בהלכה ושמו מורה היתר. אדם לעתים, כשמדובר על ממונו, עלול להורות לעצמו היתר בדברים שלא מוצדק, וצריך בשביל זה רב אחראי, רבנות מוסמכת, בוודאי עם המזון המורכב כל כך היום טכנולוגית, שיש לנו היום כל כך הרבה פרטים במזון, זה לא רק קמח מים, לא דברים שהיו לנו פעם. אז צריך לשים לב לדברים הללו, ולכן לעקוב, דבר נוסף חשוב, על התאריך. לוודא שהתאריך, תוקף התעודה לא פג בשום דבר, כמו שאני מניח שרוב האנשים כשנכנסים למעלית ורואים את המדבקה, אז מסתכלים על התאריך. אני חושב שכשרות המזון היא חשובה לא פחות מאישור בניית מרפסת ומכל יתר הפרטים. נהדר. הרב, יש לי שאלה לגבי כשרות. יש חיות טהורות, יש חיות טמאות, אנחנו מכירים את מפריס פרסה, מעלה גרה, לא ניכנס לכל זה עכשיו, אבל תמיד אני שואל את עצמי, החיות הטמאות והטהורות, יש גם יחס שונה אליהם לא בקשר לאכילה? זאת אומרת, אם אני רואה פרה או אם אני רואה אריה, כן? אז מאריה אני מפחד, את הפרה אני יכול להגיד לה שלום, אבל מעבר לזה, יש לזה משהו פנימי? יש פה משהו הרבה יותר עמוק בהחלט. קודם כל, יש מפרשים שאומרים שרוב בעלי החיים האסורים באכילה הם בעלי מידות של טורפים, הרבה יותר מהאחרים. אתה עצמך הזכרת שמהאריה אתה מפחד, ואילו לפרה אתה תנפנף לשלום. אבל יש פה ביטוי של טורפים. מעבר לזה, כשאנחנו בתפילה, אני נותן דוגמה מהבוקר, אני עומד בתפילה, ותוך כדי התפילה, חתולה עוברת ונמצאת שם, כי אנחנו לצערי, אנחנו מתפללים בחוץ, ברחבה, וזו בעיה. אני לא יכול להתפלל ולומר שם השם אל מול בעל חיים תמה. אז בהחלט יש לזה משמעויות נוספות, ושוב, איך אמרנו, גם במצב הזה, נתפלל לחזור חזרה לבית השם במהרה. אמן.